ביום שבת זה סוף סוף קורה. ליגת העל שלנו חוזרת ובגדול. ובסרטון של היום, אני ומיס פוטבול ניסינו לנחש איך תיראה טבלת ליגת העל בסיום העונה. מי הקבוצות שירדו ליגה ומי הקבוצה שתיקח את האליפות. וזאת באמת הפעם הראשונה שאני עושה תוכן כזה, אז אם בא לכם מאוד, שימו עכשיו לייק ובואו נתחיל בסרטון. טוב, אז בואו נתחיל בניחושים הטבלת ליגת העל של 23-24. אז אני אתחיל עם המקום 14 שלי, ואחרי זה תגיד איזה מקום היא חושבת שהקבוצה הזאת תסיים. נתחיל לדעתי היורדת ושתהיה מקום אחרון גם, זה הפועל פתח תקווה. ויש הרבה שהרימו גבה, היה להם כמה החתמות שנראות טוב, אבל אני לא מחזיק מהשחקנים האלה. שחקנים שבהם כבר לדעתי גמרו את הסוס, אם זה עידן ורד, אם זה איתי שכטר, מי עוד חתם שם? אבי ריקן היחידי לדעתי שטוב בקבוצה הזאת. מבחינת משחקים הם גם הפסידו לאשדוד, הם גם הפסידו להפועל ירושלים 5-1. למרות שזה גביע הטוטו עדיין הם לא נראים טוב, הם עדיין לא התחברו, הרבה שנים היו בלאומית. לא נראה לי שתהיה הצלחה ולדעתי הם יסיימו במקום ה-14. אני גם לא רואה להם איזה עתיד מזהיר, לכן שמתי אותם במקום 11. אבל לא מורידה אותם. 11? אני סומכת על אבי ריקן. וואי, יפה 11. סומכת. נמשיך למקום הבא, מקום 13 שלדעתי יסיים במקום 13, אחרי זה תגיד באיזה מקום לדעתה. בני ריינה, יש להם שחקנים... שאנחנו בגדול לא מכירים. מה זה לא מכיר? אני אגיד לך מה, יש להם שני שחקנים בכירים, שזה שלומי אזולאי ואחמד עבד. גם גד עמוס הוא שוער בסדר. בסדר. בסדר זה הגדרה יפה. היה להם חלון העברות, כל יום וולקאם. כל יום וולקאם, עוד נראה לי הם הביאו, עשו הכי הרבה וולקאמים בקיץ הזה. מקום 14. 14 אחרון. חוץ מזה שהיה להם משחק נגד הפועל פתח תקווה, ששניהם נראים באמת רע מאוד, והם הפסידו להפועל פתח תקווה. אבל זה משחק על הדירוג, בואי נגיד את האמת, זה לא משחק עכשיו ליגה וזה. כן, המשחקים האלה הם גם, ההיסטוריה מלמדת אותנו שהם לא באמת אינדיקציה. נכון. אז בסדר, מורידה אותם ליגה, אבל סליחה. מקום הבא, מי שהולכת לשרוד את ליגת העל ממש לדעתי בכמה נקודות, וזאת הפועל חדרה, ואני גם רואה את הסגל שלהם עכשיו מול העיניים שלי, ואני לא מאמין ששם את המקום 12 ולא מקום 14. אני רואה את הסגל ואין פה שחקן שאת יודעת שאני אומר בונה וואו, איזה שחקן. את רואה מישהו שכאילו... לא יודעת, מרגיש לי שכאילו שמע, בסוף כולנו מכירים את הפועל חדרה, אנחנו יודעים שזאת קבוצה שהעונה תעשה בעיקר 0-0. אנחנו יודעים את זה, אנחנו לא נצפה לרביעיות. אני התלבטתי איפה לשים אותם, כי קבוצות שהן ככה שהן בונקריות במהות שלהם והן לא באות לשחק, הן בסוף שורדות. שמנו אותם 12 בגלל שאנחנו יודעים מי אלה הפועל חדרה, יודעים מה הם יודעים לעשות, יודעים איפה להוציא את הנקודות שצריך, ואני שמתי אותם 12. חד משמעית, אני מסכימה. גם את שמת אותם 12? כן, ישרדו בליגה. באמת 12? די, נו. כן. פשוט מה תקרא ממני עכשיו. לא. עוברים למקום ה-11, ולדעתי הקבוצה שהולכת להיות במקום ה-11 זאת ממסמך אשדוד. עכשיו כולם יודעים שממסמך אשדוד זה או פלייאוף עליון, או שהיא כבר מקום 7-8 דברים כאלה. אני חושב שהשנה היא תראה טיפה מהמיקום הרגיל שלה, ותסיים במקום ה-11, מהסיבה קודם כל שרן בן שמעון לא שם, הם העלו את המאמן של הנוער, והרבה מאוד שחקנים לדעתי, צעירים יקבלו הרכב. עכשיו זה יכול להיות באמת משהו מטורף, אבל שוב, כשאני רואה את הרשימה של השחקנים שלהם, שחקנים טובים, אבל עדיין לא מהמובילים היום בכדורגל הישראלי. גם אל תשכח ששנה שעברה היה להם את ג'רפי ועכשיו ג'רפי שוער טוב. ג'רפי שוער באמת מעולה. יש להם את גיל כהן, הבלם של נבחרת ישראל הצעירה, שבאמת גם מכבי חיפה דיברו עליו כמחליף לאחד הבלמים, בסוף הוא לא הגיע כי רצו עליו באמת סכום מופרז. אשדוד. כן. אז אני שמתי אותם במקום ה-11, ואת? עשירי. אנחנו באותו ראש פחות או כן. יותר. הגענו למקום העשירי והמקום המכובד. אני שם שם את הפועל חיפה, הקבוצה השנייה בעיר חיפה, או השלישית, לא יודע כמה הם כבר. סתם, הקבוצה השנייה הבחירה בעיר חיפה. לדעתי, יואב כץ היה צריך להשקיע שם יותר כסף, זה השנה ה-100 של המועדון. זה לא מה שתמיד אומרים על יואב כץ אבל. שנה שעברה הוא השקיע מלא כסף ולא הלך. יש שם הרבה בלגן, גם עם המאמן רוני לוי, בין רוני לוי ליואב כץ. לדעתי אם רוני לוי יישאר, יצליח, הוא יישאר בליגה, ויקח את הפועל חיפה לאיפה שהם רגילים להיות. המטרה של הפועל חיפה זה לשרוד ליגה. ברור שכל שנה הם אומרים אנחנו רוצים להיות פלייאוף עליון, והשנה אחד המאמנים שאמר שאם הם יהיו בפלייאוף עליון זה כמו שהם לוקחים תואר. בקיצור, רואה את הפועל חיפה במקום עשירי, לא יותר מדי, רוני לוי הולך להשאיר אותם בליגה. אני מסתכל על השחקנים חוץ מיואב ג'רפי שהוא שוער מעולה. יש להם את לירן סרדל שהוא הרבה שנים בהפועל חיפה, והוא עושה עבודה טובה. יש להם את תומר יוספי שגם יכול להצליח. מה, גיא מלמד הוא גם נותן את כמה שערים שלו בעונה. כן. נגד נתניה. נגד נתניה. היא אוהדת נתניה, אז אנחנו נשמע הרבה פעמים את המילה נתניה בקבוצה בסרטון הזה. כל השחקנים שאני מכירה זה כאילו ביחס למכבי נתניה. זה הסטטיסטיקות, ככה אני מכירה הכי טוב. איזה מקום שמת אותם?
תשיעי. תשיעי. הקבוצה הבאה והקבוצה שלדעתי תסיים במקום התשיעי ולדעתי יהיה פה חילוקי דעות. לא בטוח שאיתך, אני עדיין לא יודע איזה מקום שמת אותה, אבל כנראה עם חלק מאוד מהצ'אט כי יש להם הרבה מאוד אוהדים. והקבוצה הזאת זאת קבוצת בית"ר ירושלים, שלדעתי תסיים במקום התשיעי מהסיבה ששנה שעברה מי שהחזיק אותה זה ירדן שואה, זה אספריה וזה ניקולסקו. ומתוך השלישייה הזאת נשאר רק שחקן אחד שזה ירדן שואה. זה לא מובן מאליו שהצליחו להשאיר אותו בקבוצה הזאת. יש להם את אבוקסיס, שלדעתי הוא מאמן מעולה. בית"ר ירושלים התחילה את שנה שעברה מאוד גרוע, ואבוקסיס בסופו של דבר הגיע למצב שהוא לוקח גביע. זה מטורף, זה גם הוא עבר את מכבי תל אביב בחצי גמר, וגם ניצח את מכבי נתניה, ניצחון 3-0, זה לא ניצחון של 1-0, זה כאילו לא מובן מאליו לקבוצה כמו שהתחילה לקחת השנה שכמעט הייתה בליגה א' שנה שעברה. שמע, אני הייתי מהאסכולה שלא רצתה שהם ירדו לליגה א'. לקבוצה שלי קשה מאוד לשחק נגד בית"ר ירושלים, ואני לא יודעת כמה שנים הם לא ניצחו אותם בטדי, אבל זה הקבוצות שאני רוצה לראות בליגה שלנו. הפסדתם להם גם שנה שעברה 6-3, לא? כן. אני שמתי את בית"ר יותר גבוה. רוצה לשמוע איפה שמת אותם, אני רוצה לשמוע את זה. מקום שישי. שישי? מקום שישי. שישי זה פלייאוף עליון. וואו, בית"ר פלייאוף עליון. והגענו למקום השמיני והקבוצה שתהיה מעל בית"ר ירושלים זאת היריבה המרכזית שלה נראה לי. אני דיברתי על הפועל ירושלים, לדעתי תסיים במקום השמיני מעליה. היא הייתה שנה שעברה פלייאוף עליון? לא. כן. כן, הייתה שנה שעברה פלייאוף, נכון, הייתה שנה שעברה פלייאוף עליון. שימו מקום רביעי. אז אני מוריד אותה ממש, כי עזבו שם שחקנים מאוד מאוד חשובים. קודם כל היה להם גם את רועי רביבו וגם את הראל שלום, שניהם מגנים שעזבו. רועי רביבו חזר לקבוצה שלו, הראל שלום עבר להפועל באר שבע. גיא בדש עבר להפועל באר שבע, שחקן שאני מחזיק ממנו בטירוף. אנחנו מסכימים פה. זה מרגיש לי שגם השנה הם יהיו קבוצה עם הרבה פחות קסם בשנה שעברה. בשנה שעברה הם היו כזה סינדרלה כזאת, קצת עדיין, וזה, והם ניצחו את חיפה. שנה לא? מקום שמיני. מקום שביעי, מי שתפספס, את יודעת, בשנייה האחרונה את הפלייאוף העליון, לדעתי, זאת תהיה בני סכנין, ועכשיו שאני מדבר על זה, אני חושב אפילו שאולי הם יסיימו פלייאוף עליון. אני רואה את החיוך שלך, נראה לי שהולך להיות פה משהו לא טוב. אני רוצה לדבר דווקא על זה שקודם כל יש להם את ברם קיאל, שלדעתי הוא שחקן מעולה, והוא יכול להיות אפילו בסגל המורחב של מכבי חיפה. יש להם את דור חוגי, שהוא חלוץ נהדר. אני לא יודע כמה ראית משחקים של בני סכנין, אבל הוא עושה שם את כל העבודה. לא ראית כל כך משחקים של בני סכנין, בוא נגיד ככה. טוב. אתה יודע מי השוער של בני סכנין? ועדיין שמת אותה מקום 7 בחוסר אחריות. בסדר. מי השוער של בני סכנין? לא יודעת שפה אני יודעת. את לא יודעת מי השוער? לא, אני שמתי אותה מקום 13. שמת מקום 13. שמתי אותה מקום 13. יורדת ליגה. יורדת ליגה. יש להם סגל? בסדר, אני גם מחזיקה מברם קיאל, אני גם מחזיקה מדור חוגי. האם הם יכולים לסחוב את כל בני סכנין? לדעתי כן. אמיתי אני אומר לך, לדעתי כן. תרשמו לי בתגובות מי השוער שלהם, כי אני לא מצליח מי השוער של בני סכנין? אנחנו חייבים לדעת. הגענו לפלייאוף העליון, זה עכשיו הקבוצות שיסיימו בטופ של הליגה שלנו, לדעתנו, ולדעתנו בלבד, אתם יכולים לחשוב מה שאתם רוצים, וזה הדעה שלנו. לדעתי מקום שישי בליגת העל השנה הולכת להיות מכבי פתח תקווה. ואני אסביר, ראית מכבי פתח תקווה משחקים גם נגד מכבי חיפה וגם נגד הפועל תל אביב, והם נראו מעולה באמת בשני המשחקים, וראיתי שם את מאור לוי שאני אישית לא החזקתי ממנו שחקן, ראיתי אותו במכבי פתח תקווה משהו אחר לגמרי, טוקלומטי שאמור להיות החלוץ הבא של מכבי פתח תקווה עשו אקזיט עליו. כולנו ראינו אותו בקיץ. שחקן רציני. אני שמתי אותה מקום חמישי. אוקיי. הקבוצה שלדעתי תסיים במקום החמישי, ולדעתי יהיה פה חילוקי דעות, כי אני לא יודע איך שמתי אותה במקום חמישי, אבל בסדר. הקבוצה הזאת זה הפועל תל אביב, ואני אסביר. ראיתי את המשחק האחרון שלהם, שוב, אני עדיין מתבסס על משחקים שראיתי, אף אחד לא באמת יכול לדעת, אבל יש להם שחקנים שלדעתי הם שחקנים מעולים. ראיתי את המשחק האחרון נגד חדרה, הם שלטו כל המשחק, היה שם מצבים מטורפים שלא נכנסו, היה שם פנדלים שלא נשרקו, הפועל תל אביב היו צריכים לרסק את חדרה, והיה להם החתמות מעולות הקיץ, וההחתמה הראשית לדעתי שהייתה לפועל תל אביב זה צ'יבוטה. היו להם שתי החתמות טובות, שזה צ'יבוטה ברמת איכות שחקן, ואלטמן ברמת... אני אגיד לך מה שאני התכוונתי שצ'יבוטה הולך להיות שובר שוויון. ההחתמות היו להם כמה החתמות טובות. חוץ מאלטמן שהוא כמובן שחקן מעולה, היה להם גם את רודריגז שהיה במכבי חיפה. אבל צ'יבוטה לדעתי הוא פה יהיה שובר שוויון. אני מאוד מחזיקה. ממי? צ'יבוטה? צ'יבוטה עוד מהימים שהיה בבני יהודה, זוכר? כן, אני חושב שהיה צריך לקבל יותר צ'אנס במכבי חיפה. אני שמתי אותה מקום שלישי. מקום שלישי. טוב שלא שמת אותם רגע. שמע, ואני אגיד לך יותר מזה, אוקיי, לגבי המקום שלישי אפשר להתווכח. יש לי הרגשה, הפועל מנצחים השנה דרך. המקום הרביעי, וזה מקום שהולך לפספס את אירופה בקצת. מה חדש? אז לדעתי מי שתסיים במקום הרביעי זאת מכבי נתניה. משחק אחרון של נתניה. נגד הפועל באר שבע. היית? לא. אוהדת סטורי. מכבי נתניה ניצחה 4-1 את הפועל באר שבע, וזה נראה די טוב למרות שעזב אותם שני שחקנים מאוד מאוד מרכזיים. אתה לא הולך להגיד איתה או המאסי.
מה זה לא? בוא אני אסביר לך מה ההבדל ביני לבינך, אוקיי? יש אוהדים שרואים תקצירים ויש אוהדים שרואים משחקים. שומעת, אני ראיתי אותו נגד מכבי חיפה, היה השחקן הכי סבבה. טוב בפער. תקשיב, טאוואמאסי זה שחקן... ראיתי אותו נגד מכבי תל אביב, הביא גול של אימא'לה. אני יכולה, נכון, נו. אבל אני יכולה להגיד לך אבל. שהיה קונצנזוס בקרב אוהדי נתניה, קרי האוהדים שצפו בו משחק, כן. שלא רצו שהוא יישאר. לא רצו שהוא... אז מי רציתם שיישאר אם לא? זה שחקן שלדעתי לא אמור להיות בליגה הזאת. מבחינתי האבדה הגדולה של הקיץ זה רז שלמה, מה? השנה של מכבי נתניה הולכת להיות שנה של צעירים. נכון? גם תומר צרפתי, שהוא בגלל העזיבה של תומר ליטא צרפתי ניצן, ועוז הוא יילחם על המקום ביטון שלו. ובן. ג'אבר, מגן מעולה, שגם הוא, בוא נדבר תכלס, הוא צעיר מאוד. כאילו תחשוב עכשיו איגור יעזוב. בעיה. אני שמתי אותו מקום 7. 7? שמתי אותו מקום 7. גם למכבי נתניה יש אופי של קבוצה שבועטת בדלי, אתה מבין? הגענו לטופ 3, הקבוצה שתהיה באירופה, ותסיים השנה במקום השלישי, ויכול להיות שזה תהיה הפתעה, כי כרגע איך שהם משחקים לא מגיע למקום שלישי, זאת הפועל באר שבע, שהודחה מאירופה, קיבלו 6-1 ממכבי תל אביב, אבל עדיין שמתי אותם, כי אני זוכר את הפתיחה שלהם שנה שעברה, הייתה להם פתיחה מגעילה, והם התיישרו וסיימו במקום השני. אז הפעם אני לא חושב שזה יקרה, הפעם אני חושב שהם יסיימו במקום השלישי. וזה מכובד, בוא נדבר תכל'ס, זה מכובד, כי אלונה גם הולכת פה לעונה פיננסית, שהיא לא רוצה להשקיע יותר מדי כסף. אני חושבת שההיסטוריה מלמדת אותנו שקבוצות שהתחילו דווקא לא טוב בשלב הזה של גביע הטוטו, דווקא מצליחות בליגה. עכשיו אל תשכח שבשונה ממה שאמרנו קודם על בני סכנין, אם הפועל באר שבע לא תיתן סיבוב ראשון טוב, יהיה חיזוק בינואר. אלונה לא תראה את הקבוצה שלה ככה, עושה מרכז טבלה ומטה, ותגיד, אני לא משקיע. זה לא שעכשיו היה להם אובדן משמעותי, שעכשיו ימנע מהם לרוץ בצמרת. אז בוא נשמע, איזה מקום? רביעי. רביעי. אחרי הפועל תל אביב. מעניין מאוד. הגענו לטופ 2, אני לא יודע מה שמת. מכבי, תל אביב, שמתי אותם במקום השני. לא? לא? טוב. מעניין. הם נראו נגד הקבוצות הישראליות, הם נראו טוב. גם נגד בני סכנין, פחות או יותר. וגם נגד הפועל באר שבע, שניצחו 6-1. אבל באירופה הם לא נראו טוב. הם היו צריכים להפסיד את המשחק לדעתי פה בישראל. אם היה עבר הם היו מפסידים. היה שם איזה 2 פנדלים שלו, אז לא, זה היה שם איזה נבדל שאולי הוא היה בסימן שאלה, הם לא שיחקו טוב באירופה. הם לא הביאו איזה חיזוקים יותר מדי טובים. הם נשארו פחות או יותר אותה קבוצה עם מאמן יותר טוב. ראיתי את המגן הימני שלהם, לא התלהבתי ממנו יותר מדי. צריכים לאבד כרגע את דניאל פרץ, שזה מכה משמעותית, אין שוערים מחליפים שיכולים לבוא להם בול במשבצת הזאת, בטח שלא ישראלי. והם נשארו פחות או יותר אותו סגל, דן ביטון, יונתן כהן, זהבי, דור פרץ, שחקנים טובים, אבל שוב, לדעתי גם השנה הם לא יקחו אליפות, והם יסיימו במקום השני. אני חושבת שמכבי חיפה נחלשה בדמות השוער, נחלשה בדמות המאמן, למרות שאנחנו עדיין לא יודעים. לכן מכבי תל אביב תקועה. אז שימו לייק, תרשמו לי עכשיו בתגובות מי אתם חושבים שתיקח אליפות, ונתראה בסרטון הבא. יאללה ביי.